בימים אלו יצאה לדרך היוזמה של קשת ומפעל הפיס שמצדיעה להם. הלילה אנחנו עם המיזם המרגש של יניב והודאל. אני יניב בניין, בן 31, נשוי לאופיריה המדהימה ואבא לרומי הקטנה. אני הודאל יחזקאל, גם בן 31, נשוי לדנה המהממת ואבא של ג'ין. אז אנחנו איתן כל אחד יכול. אנחנו ארגון חברתי שהמטרה שלנו לקדם ולהעצים אנשים עם צרכים מיוחדים, אנחנו קוראים לזה עם יכולות מיוחדות, דרך אימוני כושר מקצועיים. אימון באיתן הוא לא אימון שגרתי רגיל. כלומר, החבר'ה מזיעים ומתאמנים, אבל בתוך זה יש הרבה היבטים של תקשורת, היבטים של כבוד אחד לשני, של מנהיגות, של התמצאות במרחב, של ביטחון עצמי, שבאמת הם מוכיחים לעצמם שהם יכולים. ברוב האימונים של איתן הם גם אימונים אישיים, אימוני אחד על אחד, ואם יש קבוצה, אז יש יחס שהוא מאוד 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 אישי. תודה על הסבלנות. החלום שלי שנהיה חברה מכילה יותר, בשביל החבר'ה האלה, כי באמת מי שמכיר אותם מבין כמה הם קסם וכמה הם לב טהור, כי הם לא שונים מאיתנו, הם כמונו. כמו יניב והודאל, ישנם עוד גיבורים וגיבורות מעוררי השראה, ואת הסיפורים שלהם תמצאו במתחם גיבורי השנה, במאקו.